הבאים לאצטדיון סמי עופר, המחזור הרביעי בליגת העל. מכבי חיפה מארחת את האלופה הפועל באר שבע, והתפאורה כאן היא אירופית לכל דבר. לביא רביצה גם ככה היה במבדל, אולי עכשיו פצק, כדור טוב, ריאן ינסה להגיע עם המהירות שלו, בורש יוצא אליו ונוגע בכדור, יש קרן לזכות מכבי חיפה. קיינן עוזב את הכדור והוא ישלם על זה ביוקר, כי בוזג לא יפקיע. שער גדול! איזו הגנה אומללה עכשיו הייתה למכבי חיפה, ואיזה חלוץ גדול מאור בוזגלו, כמו חלוץ, לא קשר, חלוץ אמיתי. הפועל באר שבע 1, מכבי חיפה 0. ריאן, זה טווח בעיטה, הוא מעדיף את המסירה, והאם יש פה עבירה? יש פנדל, יש פנדל. שמואלביץ' היה לא פחות החלטי ממך בוני. יש כדור עונשין מ-11 מטר. מיקי תרוקביצה כבש מול בני יהודה בשבוע שעבר בכדור עונשין מ-11 מטר. האם הוא יעשה את זה גם מול השוער של נבחרת ישראל? כן! 1-1, מכבי חיפה עולה על לוח התוצאות. טוב לרדי, יש לו את השטח ללכת קדימה. עכשיו הוא גם מצרף את ביטון להתקפה הזאת. כדור הרוחב שלו לוקמה, והצלה גדולה של אביטה. לא תהיה קרן לזכות הפועל באר שבע. כדור מגיע למליקסון. הקפאה טובה לעבר בוזגלו. שוב רדי, בשמאל, בועט טוב מאוד. אביטה במקום, יש לו בעיטה מצוינת בשתי רגליים. מה יעשה רוקביצה? הולך לריאן. ריאן מקביע. קיאט מוריד, הנה ההזדמנות לברמוט, צריך רק לבעוט, ברמוט! בועט את זה על קורש, יכול להיות שהוא היה צריך פשוט לבעוט יותר מהר. תראה כמה מהיר האיש הזה, טוני וואקמה, הוא רוצה כל הדרך עד לשער ללכת. מרים ראש, אין כבר אוויר, הכדור אצל מליקסון, עובר יפה, עדיין מליקסון! ולויטה לוקח את הכדור הזה, קרן לזכות באר שבע. ואוגו. אורה גוסלן, גם פירס מוגרבי, זה יהיה חילוף כפול של מולנסטיין. אומר הכל, אומר הכל, הוא מאמין שהוא יכול לצח את המשחק הזה והולך... רובן בועט! וואו, וגם כמעט פוגע, איזה יופי של ניסיון של הגשר הרומני של באר שבע. עדיין מוגרבי, הנה המסירה, מוסה, מרים ראש, מקביע, וגוסלן מחמיץ, עם מצב שחלוץ לא יכול להרשות לעצמו להחמיץ. איזו החטאה של שובל גוסלן. פצק, עוד הגבעה, והנה ה-2-1 של פלן ופלן מבישול של טוני וואקמה. איזו טעות הוא עשה, פלן מעניש, ומכבי חיפה ממשיכה להיות הכבשה השחורה של באר שבע. 2-1 בדקה ה-80. דקה לפני זה אמרתי לך שאני אוהב את הגישה הזו, שהוא מאמין שהוא יכול לנצח את המשחק. הנוכחות של פלט, נכון שהכדור הזה היה כדור גארביג'. מיכאל אוחנה, כל כך מהיר עם הכדור, אין נבדל, לוסיו, יציאת